רש"י מביא, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומא. פרשה הזאת יפה נדרשת. אבל אומרים שהפרשה הזאת, אז היא יפה רק כשהיא נדרשת, אבל לא בפועל. לא כשזה קורה בפועל. אם זה קורה בפועל, השם ישמור, זה לא טוב. רק תדרוש, תלמד מזה כמה קשה המחלוקת, כמה זה לא טוב, כמה צריך להתרחק. וכמו המשפט שהרב שטיינמן היה אומר, זכר צדיק לברכה, ממלחמות לא מרוויחים, מוויתורים לא מפסידים. אדם צריך לדעת, כלל ברזל, ממלחמות לא מרוויחים, מוויתורים לא מפסידים. אדם יוותר, גם אם נראה לך, יגידו, בטלה, נבך, עובדים עליך, צוחקים עליך, מוויתורים לא מפסידים. ממלחמות לא מרוויחים. היה יהודי שחתם ערבות לחבר שלו, חתם לו ערבות. היה סכום כסף גדול, והוא בעצמו מטופל, אברך, אין לו סן, אין לו הרבה. וזה היה סכום כסף, אבל כיוון שהחבר שלו היה צריך את הערבות, אז הוא ניגש לרב חתם לו ערבות. לימים הגיע הזמן לפירעון ולא היה לו כסף לשלם. הוא פשט רגל, פשט את היד, לא היה לו כסף. אז באו לערב, אמרו לערבים, אתם צריכים לשלם. והערב ניגש לרב שטיינמן. ושאל את הרב, הרב, מה לעשות? מה זה? זה גיבל. שיחייבו אותו לשלם, הרב יחייב אותו, הרב, כאילו, בא, צעק. אז הרב שטיינמן אמר לו, תשלם אתה. אמר לו, הרב, אבל אין לי כסף לשלם. אז הוא אמר לו, אז תיקח משכנתה, תפרוס את זה בתשלומים ל-20 שנה, ואחרי 20 שנה, תגמור את ההלוואה ותשמעו מה שקרה. והיהודי לא שואל שאלות. הרב אמר, גם אם אני לא מבין, ראש בקיר, אני צריך ללכת ולפרוע את ההלוואה של השני. לא שאל שום שאלות, הלך ופרע את ההלוואה. וכשהיהודי הזה, אחרי שעברו 20 שנה, לא יודע כמה, סיים לפרוע את ההלוואה, החזיר את נשמתו לבוראה. ואז התברר, כן, ואז התברר, אתה חשבת שאתה עושה חסד עם השני, עשית חסד עם עצמך. אתה פשוט הארכת לעצמך את החיים. החיים היו צריכים להיגמר כבר לפני 20 שנה. רק הקדוש ברוך הוא ישאיר אותה בעולם. עשית כזאת צדקה בעולם, זה הקדוש ברוך הוא יאריך לך עוד 20 שנה. טוב, אז הוא אמר, חבל באמת שהייתי רק חצי ערב על הזה. אם הייתי מקבל ערבות מלאה, אז אולי הייתי מרוויח. אני נותן לו 40 שנה בזה. טוב, נו. הרב טולדנו היה אומר, מי לנו ממשה? 60 שנה. טוב, בואו רבותיי, הזמן שלנו מצומצם. ויקח קורח. קורח ידוע, המדרש מביא שהיה אחראי, אחד מהאחראים, גזבר באוצרות של פרעה. ככה כתוב במדרש. היה גזבר ממונה. וקורח עשה עושר, והמדרש דורש עליו את הפסוק, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו ובאחריתו יהיה נבל. וזה מה שקרה עם קורח. בחצי ימיו יעזבנו, עושה עושר ולא במשפט. שואל המגיד מדובנה, למה קורח נקרא עושה עושר ולא במשפט? למה ולא במשפט? לכאורה, הוא גזבר אצל פרעה, קיבל משכורת משומנת, קיבל מה שמגיע לו. גם אם הוא לקח, פילח קצת לפרעה פה ושם, או שם, או הרבה, מה אכפת לנו? זה מגוי. לקח לו, בלי שאף אחד ידע. למה זה נקרא עושה עושר ולא במשפט? וקיבל את מי שקילל הזה, מי שברח כזה, בחצי ימיו יעזבנו ואחריתו יהיה נבל. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? היה איזה בן אדם אחד, בעל בית מרזיח. והיו באים האיכרים בסוף היום, יושבים שמה, שותים, שותים בתי, שותים בתף, ככה שותים, יש, שותים, והם מזמינים עוד כוס, ועוד כוס, ולא שמים לב שהחשבון תופח בינתיים, ועוד כוס, ועוד כוס. וכשהם כבר רושך עלייך ככרמל, הראש שלהם מסחרר, נכנס איזה אחד גנב, והתחיל להסתובב בין הכיסאות, מפלח לי זה מהארנק, מוציא לזה מהארנק, בעל הבית מרזח, בא, תפס אותו, חילקות אותו, על ימין ועל שמאל. אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר לו, מה, זה לא גונב משלך, אני גונב להם הארנק. אומר לו, טיפש, אתה גונב להם, הם הרי צריכים לשלם לי. אתה לוקח להם, לא יהיה לי, הם לא ישלמו לי בסופו של דבר. ככה היה אצל קורח. קורח לקח, עושה עושר ולא במשפט, לקח. מה אתה אומר, מה אכפת לך? הוא לקח מפרעה. אבל מה זה קשור לקח מפרעה? הקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם אבינו, ואחריכן יצאו רכוש גדול. אם אתה מפלח לפרעה, איך הקדוש ברוך הוא ישלם להם אחר כך? מאיפה יהיה לפרעה עוד רכוש גדול לתת להם? אז זה עושה עושר ולא במשפט,
בחצי ימיו יעזבנו ואחריתו ינבל. זה מה שקרה בסופו של דבר לקורח. קורח, אם כבר נגענו בנקודה הזאת של העושר של קורח, בואו תראו כמה בן אדם יכול לעשות קורח. זה לא פשוט, אנחנו מדברים, תמיד צוחקים, אומרים, עושים בדיחות על קורח, אבל באמת קורח היה מטועני הארון. מי שהיה סוחב את הארון, אסור לו לחשוב מחשבה פסולה. אסור לו לחשוב הרהור קל, מחשבה אחרת, אסור לו להסיח דעת. אם הוא מסיח דעת, הארון מחלה בהם. הארון היה, ארון הקודש, ארון הברית. היה נושא אותם. היה נושא אותם. מי שחושב מחשבה זרה, אז הוא מת במקום. תראו אותו מת. עוד גופה נפלה. זאת אומרת, סימן שהוא לא קדוש. קורח היה סוחב את הארון כל הזמן. זאת אומרת שהוא היה אדם כזה, כמה שמר על עצמו. ואף על פי כן, זה לא הקורח, כש... כל השבט, בוודאי, אבל אנחנו עכשיו מדברים על קורח, לא, קורח, שעידו במחלבת גם הנשיאים. טוב, בוודאי, כל נשיאי העדה. מה שבא זרה, מה קורח? קורח, עם העושר שלו, בא וסיפר לכל האנשים שם, לילה שלם, המדרש ידוע, שהוא מספר לאנשים, בואו תראו כמה, איך משה כזה עושה דברים מחזריים, תראו איזה אלמנה אחת, הייתה לשדה, זקנה השדה אחת, ממנה היא מתפרנסת, צומח לה איזה משהו, אז היא גדל קצת חיטים, בא אהרון הכהן, תרומה, תרומה גדולה, תרומה קטנה, אחר כך צריך לתת מהלוי, צריך אחר כך לתת גם כן לכהן, והוא מספר להם, מסכנה הזאת, כמה עשקו אותה, ראשית הגז, כל המצוות שיש, המצוות, טוב, קודם כל, זה סתם דברים בטלים. זה לא היה ולא נברא, בגלל שזה מצוות שהן תלויות בארץ. כל זמן שלא נכנסו לארץ, לא היה להם איפה, היה להם במדבר. הם בעצמם אומרים לא מקום זרע, ותאנה וגפן ורימון. הם זורים אז, לא עכשיו לנוע. בוודאי, אז אם הם לא זורים שמה, אז מה יש בכלל? אין. אז זה סתם דברים בטלים. אבל בכל אופן, ככה הוא סיפר. אם באמת אתה קורח, מנהיג כזה, רוצה להיות יושב ראש ההסתדרות, לא יודע מה... אתה באמת מרחם על האלמנה הזאת? אתה עשיר יותר מכולם. בוא תיתן לה את הנחלה, תוציא איזה משהו שמן מהכיס שלך, ותיתן לה, תפרנס אותה, תסדר אותה במשכורת מסודרת, משומנת, כל חודש. אתה הרי אומר, מדוע תתנשאו על קהל השם? זאת אומרת שאתה רוצה להיות המנהיג. נו בבקשה, מה אתה חושב מנהיג צריך לעשות במקרה כזה? צריך לרדת לעם, ככה אתה אומר, משה גבוה, צריך לרדת לעם. נו בכלל, בוא אתה, תיתן. וכולם שותקים. אף אחד לא אמר לו, נו, ולמה אתה לא נתת? זה עקוב הלב והנוש, ככה הנביא אומר. הלב הוא לפעמים עומד בסתירות מיניהו, הוא מעצמו סותר את עצמו, אבל הכל בסדר. כשזה נוגע אליו, הכל בסדר. כשזה נוגע לאחרים, אז הוא מסתכל עליהם בשבע עיניים. קורח, מה הוא שואל? למה אליצפן בן עוזיאל מינו אותו נשיא? הוא הרי בן עוזיאל, אני לפניו, אני צריך להיות נשיא. כל זה כשהוא רואה את אליצפן בן עוזיאל. וכשאתה קורח קיבלת את נשיאת הארון, קורח הרי לוי היו לו שלושה בנים, גרשון, קהת ומררי. מי שקיבל את נשיאת הארון לקחת לשאת את כלי הקודש, שזה היה התפקיד הכי חשוב, זה לא גרשון, זה לא הבכור, זה קהת. קהת הוא הבן השני. קורח בן יצהר בן קהת. למה קורח לא עשית הפגנות כשנתנו את נשיאת כלי הארון, נתנו את זה לקהת ולא לגרשון? היית צריך לצאת עם הפגנות, 250 ראשי העדה, להגיד, תנו את זה לגרשון, הוא הבכור, זה מגיע לו. למה פתאום? כי זה מגיע לך. לא, אני מתכבד מזה כשאני נושא את ארון השם, אני נשב יותר. אז לא, בסדר, אבל דרגו על גרשון, אפשר לדרגו בתשני הרצה. אני מקבל פה משהו. כשזה נוגע לאחרים, לא אכפת לך שמדלגים עליהם. אבל פתאום אליצפן בן עוזיאל קיבל נשיאות, אתה לא קיבלת נשיאות, זה פתאום מדגדג לך. זאת אומרת שהקנאה הזאת היא לא קנאה לשם שמיים. תראה איפה אתה משתמש עם הקנאה שלך. וזה אדם צריך לדעת במה לקנות ובמה לא לקנות. אם הוא היה מקנה באליצפן בן עוזיאל, שהוא יותר צדיק ממנו, אז גם אני רוצה להיות צדיק. בבקשה, לך תהיה יותר צדיק, תתאמץ יותר בתפילה, אני יודע מה שתעשה. בבקשה. אז תקבל כהונה, תקבל נשיאות גם בלי זה. אבל אתה מקנה רק בנשיאות, אתה לא מקנה בצדקות שלו. זה אדם צריך לדעת, כתוב בחובות הלבבות, אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת. בדברים שהם נוגעים לשמיים,
תסתכל על אלה שהם מעליך. בדברים של צדקות, תסתכל, יש בן אדם שהוא יותר ממני, תראה איך הוא עושה, איך הוא כזה וכזה. אני צריך להיות כמו, אני רוצה גם כן להיות צדיק כמו. אשר בשמיים, ממעל, תסתכל על אלה שהם מעליך. ואשר בארץ, דברים שהם קשורים פה, תסתכל מתחת, יש כאלה שהם פחות ממני. יש כאלה שהם פחות ממני. אז אני, המצב שלי הוא בסדר, אני, המצב שלי עוד טוב. הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, היה אומר, והארץ הייתה תוהו ובוהו. כל הדברים שהם קשורים פה לארץ, זה שטויות, זה הבל וריק. תוהו ובוהו, זה הדברים שעוברים, עוברים, עוברים. הרב אריה לוין, זכר צדיק לברכה, הוא היה צדיק גדול, וידוע שהוא היה חי בעוני וצמצום, היה גר באיזה מחסן, מתחת גרם מדרגות, היה שם שם את המיטה שלו ככה כפוף. פעם, בגין מאוד העריך אותו, אבל הוא קיבל תואר יקיר העיר של ירושלים, אז הוא אמר לרב אריה לוין, אנחנו נסדר לך, אתה מאוד מכובד בעינינו, אנחנו רוצים לסדר לך דירת 4 חדרים, חינם. הרב יקבל אותה, מגיע לרב. אמר לו הרב, לא, אני לא רוצה. אמר לו, למה? אמר לו, תראה, מה נשאר לבן אדם אחרי זה? אחרי זה בן אדם הולך לגבעה, מקבל איזה 0.5 מטר על 1.5 מטר, 1.80 מטר. אם אני עובר מדירה כזאת צרה למקום כזה צר, המעבר לא חד. שם אין לי מקום אפילו להתהפך, אבל לא יהיה לי צפוף שם, אני ארגיל כבר למקום כזה צפוף. אבל אם אתה תיתן לי דירת 4 חדרים, אני אתרגל ככה ברבע, פתאום אין לי מקום כזה צר. במעבר חד, אני לא רוצה את זה. הוא מבין, אבל הארץ הייתה תוהו ובוהו. זה דברים שטויות, תקנה. אתה מקנה בליצפן בן עוזיאל, תקנה בדברים הטובים שלו. תקנה במישהו שעושה באמת יותר טוב. אני זוכר שניגשתי פעם עם עוד בחור, ניגשנו לראש הישיבה, זה היה בשנה הראשונה שלי שהייתי בישיבה, אז ניגשנו לחכם שלום, אמרנו לו, הרב, יש פה כמה בחורים שהם לא טובים. אז הוא אמר, אני כשהייתי בישיבה, ככה הוא מספר על עצמו שהוא היה בפורת יוסף, אז הוא אמר, אני כשהייתי בישיבה, לא עניין אותי בכלל מה כולם עושים. הסתכלתי, יש אחד יותר טוב ממני? הסתכלתי, אני כמוהו, עדיין לא. אז יש לי ממי ללמוד דוגמה. אני עדיין לא הכי טוב פה, יש לי עדיין ממי ללמוד. תראה, הוא לומד יותר טוב ממני, הוא משקיע יותר, הוא שקדן יותר ממני, אז יש לי על מי להסתכל. אז זה מה שתעשו. טוב, לא היה לנו אומץ, על מי הרב הסתכל? זה לא שאלנו. לימים, עברו כמה שנים, והרב עובדיה הגיע לישיבה. זכר צדיק לברכה, הרב עובדיה הגיע, כיבדו אותו כבוד גדול, ואז ראש הישיבה פתח לפני כן, כאילו, כשהוא כיבד אותו לדבר, אז לפני כן הוא אמר, בחורים, תדעו, אני הייתי בישיבה, תמיד הסתכלתי על מרן. זה היה הדוגמה, זה היה הסמל שלי, הסתכלתי עליו, איך הוא שוקד. לא עניין אותי מה אחרים עושים, ראיתי, הוא יותר טוב ממני, אני צריך ללמוד ממנו, אני צריך לדעת, הנה תראה, הוא, למה הוא באוכל משקיע פחות, הוא ככה מעביר, אבל בדברים שפה, אז סגרנו מעגל שהוא התכוון אליו. אבל זה האדם צריך לדעת, אשר בשמיים ממעל, אשר בארץ מתחת, תראה כמה אנשים יכולים להסתדר, בלי מה שאתה כל כך דורש ומבקש. זאת אומרת, שמה שאתה דורש וצריך, לא, בסדר, גם בלעדי זה, בן אדם יכול להסתדר. אבל באשר בשמיים, בדברים של יראת שמיים, תפילה, תראה, יש יהודי מגיע בזמן לתפילה לפניי. בזה תקנה, הוא מגיע, אני צריך להגיע בזמן, אני אשיג אותו. אני גם כן רוצה, זה דברים שאדם תיקח. זה דברים שאדם צריך לקנות בהם, דברים שאדם צריך אותם. מה, הוא אין לו איסורים, אין לו ניסיונות, אין לו קשיים. מה, הוא כל בוקר כשהוא קם, לא זה. סיפרתי לכם פעם על רב דוד פוברסקי. הבן שלו, רב דוב פוברסקי, הוא ראש ישיבת פונוביץ' היום. אבא שלו נפטר לפני 19 שנה, קרוב לגיל 100. יהודי מבוגר. היה לו סדר יום מעניין מאוד. היה יהודי כמו יקה מסודר. היה פותח את היום שלו, כמדומני, ב-3 או 3.5 לפנות בוקר. כל בוקר קם, הולך לישיבת פונוביץ', באותו דרך, באותה משבצות. מה זה? כמו יקי. לא כמו. משהו מסודר, דרך קבועה. לא מסתכל לו ימינה ולא שמאלה. 3.5 לפנות בוקר, תראה אותו בהיכל לישיבה, לומד לבד. ככה הוא לומד עד התפילה. תפילה ב-7, נשאר לתפילה, ואחרי זה ארוחת בוקר ומוסר שיעור. בשנים האחרונות שלו, אז כבר היה בחור שמגיע ללוות אותו.
שלוש וחצי לפנות, בשלוש, שלוש וחצי, היה מגיע בחור ומלווה את הרב. בדרך, לילה אחד, כשהם הולכים, אז הרב, אז התלמיד שומע את הרב, הרב אומר לו, היום האלתר הגיע אליי, האלתר זה הסבא, אז כן. אז הסבא, יש בעולם הישיבות מפורסם, יש הסבא מסלבודקה, הסבא מנוברדוק, הסבא מכלם, זה גדולי בעלי המוסר, תלמידים של רב ישראל סלנטר. אז קראו להם הסבא. הסבא זה כינוי כבוד. אז הוא שומע שהרב דוד פוברסקי, הראש שיבה, אומר לבחור, היום הסבא הגיע אליי. אז הוא, התלמיד, פתח את שתי האוזניים שלו, אמר בטח אני הולך לשמוע עכשיו איזה גילוי. כנראה אחד מהסבא, הסבא מסלבודקה או מישהו, הגיע לראש שיבה בחלום, גילה לו איזה משהו. מעניין מה הוא גילה לו מישיבה של מעלה, הרב לא חולם סתם חלומות. אז אומר לו, רשיבה, איזה סבא הגיע לרשיבה? מה הוא גילה לו? מה הוא אמר לו? אז הוא אמר לו, הסבא הזה זה מלך, זה כן וכסיל. זה הסבא, זה הזקן הזה, יצר הרע. אז הוא אומר לו, רשיבה, מה היצר הרע רצה מהסבא? ומה היצר הרע, מה הסבא הזה רוצה מהרב? כאילו, הרב כבר ידוע שהרב קם והרב לומד. אז הוא אמר, הוא בא אליי ואמר לי, בשביל מה אתה צריך לקום, אתה כבר זקן? אז היום קר בחוץ, היום אל תלך, מחר תלך. אז הוא אמר לו, נו, ומה הרשיבה ענה לו? מה הרב אמר לו? אז הוא אמר לו, אמרתי לו, אם היום אני לא אלך, אז גם מחר אני לא אלך, וגם מחרתיים אני לא אלך. אתה רוצה רק דריכת רגל, זה מה שיצר הרע רוצה. אתה רוצה לתת, אני הייתי פה, ביקרתי פה, כבר הרסתי לך את הרצף, היום אתה לא תלך, זה מה שהוא רוצה. וזה היה הגדלות, זה אדם צריך לדעת. אשר בשמיים ממעל, תראה, יש אנשים שבאים, יש אנשים שהולכים ללמוד, יש אנשים שהולכים משקיעים בדברים שהם כבשונו של העולם. החפץ חיים היה אומר, כמה אומר, עוד בזמנו, אתם רואים, עוד ברוסיה, בימים ההם, אני מתפלא, ככה הוא אומר, אני מתפלא על אנשים, אומר, כל כך הרבה אנשים דואגים על הבית. כמה אדם גר בבית? פה אנשים אין להם בית, דירות עולות יקר, וכו' וכו'. נו, על הבית פה שבן אדם גר בו 70, 80 שנה, כמה בן אדם נמצא בתוך החיים שלו, כמה הוא נמצא, הרבה הוא נמצא גם מחוץ לבית, הוא לא נמצא בתוך הבית. ואף על פי כן, בן אדם מבין, זה הצורך, אני צריך את זה, זה כל כך נחוף לי, זה כל כך נחוץ לי, והוא הוא אומר, ומה אתה עושה? מה אתה דואג בשביל הבית בעולם הבא? הבית בעולם הבא הרי זה חיי נצח. שמה מה אתה עושה? מה השקעת? מה אתה משקיע בשביל הבית שמה? הרי שמה זה בית? למה בזה פתאום אתה מחליק? אומר, טוב, שמה יהיה בסדר, שמה סבא שלי ידאג לי, יש לי חברים, כבר אני אסתדר. שמה הבית העיקרי, שמה אל תסמוך על אף אחד, שמה תסמוך על עצמך. עוד שיעור, עוד תפילה, עוד מצווה, עוד חסד, עוד עזרה לזולת, זה מה שיעזור. אני רוצה, הזמן ממש קצר, אבל יש פלפלות, תמיד זה היה קשה לי. אחרי המעשה של קורח, ותפתח האדמה את פיה, ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל הרכוש, כל העם נסו לקולם. התוספות יום טוב מביא, נסו לקולם, נסו לקולה של האדמה. האדמה פתחה את פיה, פי הארץ, פי מלשון, כמו פי האתון. כמו שהאתון דיברה, האדמה גם כן דיברה, ואמרה, כל אלה שחלקו, כל אלה תלמידי קורח, מזומנים לבוא לאדמה. וכל העם, כל אלה, נסו לקולם. שמעו את הקול הזה, נרעדו, כולם נעשו, כולם ברחו. מיד למחרת, כולם מגיעים למשה רבנו ולאהרון, אתם עמיתם את עם השם. אני אף פעם לא הבנתי את הפסוק הזה, אני לא מבין. צריך להיות לא ראש קיר, ראש קיר זה מחמאה. מה זה, אתם עמיתם את עם השם, אני לא מבין, מה לא ראיתם? איך כולם נבלעו, לא ראיתם איך הייתה המגפה, מעל 14 אלף הלכו במגפה, כל אלה שקצת דיברו והרהרו על משה, כולם מתו במגפה. אתם נורמליים, אתם באים להגיד אחר כך למשה ואהרון, אתם עמיתם את עם השם, איפה? וזה דור דעה, זה לא סתם. הרב דסלר אומר וורט עצום. אומר, אתם, ומה משה עונה להם? משה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשימו את המטות, תיקחו כל אחד איש מתהו, והיה האיש אשר יפרח מתהו, תדעו לכם, הוא האיש אשר יבחר בו השם, והשיקותי מעלה את אלונות בני ישראל. זהו, תרגעו, תרגעו, הנה, זהו, זה האיש, והשיקותי מעלי. מה, איך זה עונה לי? מי שלא יאמין בהתחלה, מי שיש לו טענות בהתחלה, גם מכאן ואילך יהיה לו טענות.
ואם אין לו טענות, אז מה אני צריך לבוא את הנס הזה? אז הוא אומר, עם ישראל, אחרי שהם ראו את, את כל האותות והמופתים, האדמה פתחה את הפה. אז אומר, עם ישראל באו למשה ואמרו לו, אתם עמיתם את עם השם, תדעו לכם, אתם בדרגות שלא שייכות אלינו. אתם לא קרובים אלינו, אנחנו צריכים מנהיגים שהם קרובים אלינו, שמבינים את היצרים שלנו, שמבינים את הצרכים שלנו. אתה משה, עם כל הכבוד לך, משה איש האלוקים. 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל, ומים לא שתה, עזב את אשתו. אנחנו לא יכולים להתמודד עם זה. אהרון, קדוש השם, אנחנו לא במושגים שלכם. תרדו קצת, או שתחליפו הנהגה. זה מה שעושים בחירות, להבדיל. זה מה, אתם עמיתם, אתם, לא בפועל אתם הרגתם, אבל אתם במושגים הגבוהים שלכם, עמיתם את עם השם, אנחנו לא יכולים, לא יכולים לעלות אליכם. אמר להם משה, תיקחו 12 מטות, והאיש אשר יפרח מטהו, אז הוא האיש שתדעו לכם שהקדוש ברוך הוא בחר בו. מטה, כולם מוטות שוות, עשויים מעץ פשוט, החומר גלם הוא חומר גלם פשוט מאוד. למה השקד פורח? יש, למה דווקא שקד? אבל למה השקד פורח? בשביל שיפרח, אז צריך שהוא יחזיק מעמד, שיהיו עלים ששומרים על, על הפרחים, אחר כך, אחרי שהוא מוציא פרח, מוציא ציץ, ויוצא ציץ, ויגמול שקדים. אם ייפול הפרח לפני שיגדל, לפני שיצא שם ניצנים, אז הפרח נפל, הפרי הלך, לא יהיה פרי. אין לו מגן. אין משהו. אם אחרי זה, אחרי שקצת, התחיל קצת הניצנים נראו בארץ, ויהיה רוחות חזקות, וזה ייפול, אז גם כן הפרח, הפרי לא יגדל. הפרי, הוא צריך להיות חזק, גם אם יהיה רוח, גם אם יהיה שמש, גם אם יהיה ברד. תישאר קשור לעץ, אל תיפול. זה הסוד. אתה גדל על העץ. אמר להם משה רבנו, תדעו לכם, כולנו עצים, גם אני עץ, וגם אתם, וגם אהרון, כולם שווים. כולם עשויים מאותו חומר גלם. אני בשר ודם, גם אתם בשר ודם. לא, אין חומר גלם אחר. מה ההבדל? ההבדל הוא שאצל אהרון הכהן, אהרון היה עקבי. אהרון, גם מה שעבר עליו, באשר הוא, נשאר דבוק עם מה שהוא. חטא העגל לא הרתיע אותו, לא הפיל אותו. נדב ואביהו, שני הבנים שלו נפטרו, עדיין נשאר דבוק בקדוש ברוך הוא. כל הנשיאים קיבלו, חנוכת הנשיאים קיבלו קורבנות, אהרון לא קיבל. חלשה דעתו, אבל אהרון ממשיך עם מה שהוא. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. אהרון לאורך כל הדרך צועד במסלול. מי שצועד במסלול, תדעו לכם, בסופו של דבר יפרח המטה שלו ויקבל שקדים. אתם, כל איזה עליקה, כל איזה רוח קטנה מנפנפת אתכם, מפילה אתכם פה, מפילה אתכם שם. אבל תדעו לכם, כולם שווים. זה לא קשור, זה לא אתם עמיתם. אנחנו ואתם שווים. השאלה היא מי חזק, מי לא. אתם צריכים להיות גם כן חזקים. אדם שחזק, אז הוא הזוכה והוא המאושר. שמעתי סיפור על רב, על אחד יהודי בשם הרב סגל כמדומני. היהודי הזה נסע לתקופה להיות משגיח כשרות בחוץ לארץ. ויום, הוא היה... יום אחד כשהוא היה שם, אז הוא קיבל דום לב, והגויה שהייתה שם מתעסקת במטבח, אז היא שמה לב, וישר הזמין לקוחות הצלה, באו, קברו את מותו. יהודי מת. והיא התעקשה איתם, לא, לא. והם שמעו לה, ואחרי 20 דקות החזירו אותו. החזירו אותו. אז היא סיפרה, מה הביא אותה? הוא ישב, הוא היה ישב על הקורסה. איך היא שמה לב שהיהודי הזה הוא פתאום קיבל דום לב או משהו? הוא יכול להיות שהוא נרדם. אז היא מספרת שהיא, החלום שלה היה להיות זמרת. אבל התגלגל הגלגול, והיא לא הייתה זמרת. היא הלכה לעבוד במטבח. עכשיו, כשהיא הייתה במטבח, אז היא הייתה שרה. הוא יהודי שומר תורה ומצוות. כשהוא היה נכנס, אז הוא היה עושה לה, היום לא, לא שרים. כל פעם הוא היה מעיר לה, לא לשיר. עכשיו, זה, כל יום, אותו תקליט. היא שרה והוא מגיע, לא לשיר, זהו, לא לשיר. והיא לפעמים שוכחת, לא לשיר, ככה. ופתאום, אני מתחילה לשיר, אני רואה שהוא לא אומר כלום. משהו פה לא מסתדר. אז אולי הוא נרדם, אז אני מתקרבת, נוגעת בו, אני רואה שאין דופק.
זה מה שגרם לי בסופו של דבר להציל את הבן אדם, והבן אדם קיבל את החיים שלו בחזרה. בן אדם שהוא עקבי ולא אגיד טוב, אין מה לעשות, אני אקנה תמים לאוזניים, יחפש כל מיני איזה כביש עוקף. יהודי שקשור לקדוש ברוך הוא ולא מתנדנד, בסופו של דבר יקבל את החיים שלו במתנה. לא תמיד שמים לב, זה לא תשלום מזומן מיידי, אבל אדם צריך לדעת שזה הדרך, ואשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אנחנו מאושרים בזה שאנחנו קיבלנו עול תורה ומצוות, אשרנו שזכינו, אומרים אשרנו, שאנחנו משכימים ומעריבים בבתי כנסת, אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו. כל כך הרבה דברים אנחנו אומרים אשרנו, אז זה הזכות הגדולה שיש לנו, הקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויחנניה מן הקשה ומארצה הקדוש ברוך הוא זכור, ונשרה לברכה ולהם דברה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו.